מי קרא לי? מה זה היה? היי לוזר, מה קורה? מי אתה שתקרא לי לוזר? הסתכלת על החליפה החסרת תועלת שלך לאחרונה? מה הבעיה עם החליפה שלי? היא לא משוריינת בשיט, ירו בך כדור אחד אתה מת. אז ניצחת אני משער. מה קורה לוזר? ואם ירו עליך טיל בליסטי, מה החליפה שלך תעשה אז? טוב, ניצחת. גם את הדמות הזאת קניתי בחנות ביג בד טוי סטור. הלינק נמצא בפירוט של הסרטון. שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגלים, אתכם שוב יגאל מיגאל סמטוס, והיום אני ממשיך בגל של הסטפנבולף ומביא לכם את הדמות השנייה בגל. כן, עשיתי ראשונה ואת האחרונה ביחד, עשיתי את הראשונה והשישית לפני זה, אבל הפעם אנחנו הולכים לפי הסדר. אז יש לנו פה את הבטמן בחליפה הטקטית שלו, שזה נורא מגניב, וזה באמת אחת הדמויות הכי חשובות שהיו לי בדבר הזה. אז כך הוא נראה בתוך הרוזה, הוא נראה די גדול והוא די כבד, אני חייב לציין. וכתוב שזה הגל של סטפנבולף. דווקא בתמונה אנחנו רואים את החליפה שלו ללא כל השריונות הנוספים, ומאחורה לכולם יש את אותה התמונה, סטפנבולף וכל הדמויות. אז אתם יכולים להבין את הסדר של הסקירות שלי. טוב, בואו נוציא אותו מהאריזה ונמשיך בסקירה. להלן הדמות של הבטמן מחוץ לאריזה, ולא נפלתי, לא נפלתי כי יש פה בעיות פרופורציות מטורפות, למרות שזאת גרסת בטמן שלא קיימת אצלי ויש לי את רוב הגרסאות, מה שאומר שאני אנסה אולי או אצטרך להשיג אותה של חברה אחרת, אז יש פיגורה עצם יהיה או מייפקס. טוב, כשאני מדבר פה על בעיית פרופורציות אני מאוד מאוד רציני. קודם כל בלי שום קשר הוא נראה מרשים וכל הפיסולים נראים טוב באמת, וגם הצביעות, ומאוד אהבתי את הגלימה הזאת, גלימה גם הפעם מבט והם עשו אותה נכון מבחינתי, ככה הגלימה צריכה להיות, היא לא מפריעה, יושבת היטב, וגם עשו אותה בצבע כזה, היא נראית כאילו היא אור מבחוץ, מבפנים כאילו זבד, באמת נראה טוב. אבל מה? שימו לב, רגליים קצרות, כתפיים רחבות מעבר לכל היגיון, ומשהו מוזר קורה לו פה באזור של הבטן. לצורך העניין, וסופרמן אמור להיות סוג של מנופח, תראו עד כמה סופרמן הרבה יותר פרופורציונלי מהבטמן הזה, וזה לא בטמן משוריין, זה סך הכל בטמן שיש לו תוספת שריונות, זה לא הגרסה ההיא שהוא היה כמו המרק אחד של איירון מן. אז בואו נסתכל קודם כל על המסכה. תראו, דווקא את בן אפליק די קל לעשות את הדמיון שלו, כי יש לו פשוט שפתיים נורא נורא דקות וזה, להגיד שזה הייתי מזהה בלי לדעת שזה בן אפליק, לא, אבל עדיין הוא נראה לא רע. אוקיי, יש לו פה כל מיני צביעות, זה המשקפיים שלפחות בסרט הוא יכל להוריד אותם. עכשיו, יש לו בייספס מצורף, מטורף, גודל של יד בלתי הגיונית בעליל, אוקיי, שלא יבייש את שוורצנגר הייתי אומר, אבל מאוד אהבתי את כל השריונות של בישו פה מלמעלה, הצביעה שלהם, הכל מחוספס, יש לו פה את הלהבים האלה, איך שזה לא יהיה. אוקיי, יש לו שתי ידיים של אגרוף, אז להחזיק הוא לא יאכל שום דבר, כי הוא גם לא קיבל ידיים אלטרנטיביות. מאוד יפה האזור הזה, אותו מה, הכל רחב מדי, עזוי מדי מהבחינה הזאת, אבל מאוד אהבתי את הבליטה הזאת של הסמל הענק של בטמן, ואת הסיקס פק שלו, שהוא פשוט יושב אולי גבוה מדי, אני לא מבין מה הקטע פה. אוקיי, יוטיליטי בלט שלו, החגורה, סבבה, והמגנים האלה ממשיכים פה על הרגליים שלו, זאת אומרת, להתמודד מול סופרמן הוא לא יוכל, אבל לחסום חלק מהכדורים שיורים עליו, בהחלט החליפה הזאת היא מיועדת. מאוד אהבתי את מה שעשו פה באזור של המגפיים, את המגינים האלה לכאורה ממתכת או כל איזושהי סגסוגת, וגם מאחורה, וואי, משהו פה הזוי, חבר'ה, משהו פה לא הגיוני מבחינת פרופורציות, באמת. מבחינת יכולות התנועה, בואו נראה, הראש יכול לנוע לצדדים, עולה למעלה למטה, פיבוט, יפה. הכתף יוצאת החוצה, באמת יד קצרה כזאת, היא לא ברורה, 360 מעלות, סיבוב בזרוע, כיפול, אוקיי, כיפול קטן במרפק, יש לו ציר חזה, ציר אגן, יפה מהבחינה הזאת, פה לא עשו עבודה טובה ולהסתיר או להמשיך את החספוס או משהו. הרגליים הולכות לצדדים בצורה יפה על חשבון ציר קצת פחות יפה, קדימה, אחורה, בצורה היי, סופר מריו, פוינג, פוינג, משהו בסגנון. סיבוב בירכן, אבל יש פה מעל הברך כמו לכל הדמויות האלה, כיפול אחד בברך, הקרסול עולה, יורדת למעלה ולמטה, אין פיבוט לצדדים, אבל כן יש חורים שלי, אתה יודעת שזה טוב. מבחינת אביזרים ניכט, הוא לא מקבל אביזרים חוץ מתוספת מאוד גדולה של הסטפנוולף, אוקיי? יש לזה קצת משקל, צביעה יפה, אנחנו נדבר על זה כשנרכיב את הדמות, אנחנו בכיוון יפה מהבחינה הזאת. בואו נסתכל מבחינת דלים, הוא די גדול, נראה לי את הדמות הזאת גם צריך למדוד לרוחב או משהו, לא יודע,
אבל יפ הוא 6.3 אינץ', 6 נקודה משהו, שזה באמת יותר גבוה מהסופרמן, שזה לא הגיוני בעליל, כי הנרי קאבל הוא די ענק היום, וכן, באמת, דיספרופורציה, זה כל מה שיש להגיד, למרות שהדמות נראית חמוד. אם את שמים אותה ברקע, לא בשורה הראשונה של הדמויות שלכם, זה יראה לא רע, אבל אני בהחלט צריך לשקול להביא דמות כזאת מחברות הספנים, קצת משהו קצת יותר רציני, נקרא לזה ככה. והנה הבטמן ליד ארמן מרק 43, מדידה של, כן? הוא גדול, אין מה להגיד. אז זאת הדמות של בטמן, כמו שאמרתי, could be better, נראית לא רע בשורה השנייה או השלישית, אם אתם מציגים את הדמויות של הג'אסטיס ליג שלכם, לצעצוע, כי הצעצוע יהיה אחלה באמת לילדים. וזהו, אז זה מה שיש לי להגיד על הדמות הזאת, ומה שכן אני הייתי רוצה לשמוע מה אתם הייתם אומרים על הדמות הזאת, ומה שבאמת מעניין אותי, איך אתם מעדיפים את הבטמן שלכם? איזה חליפה אתם הכי אוהבים? האם זו החליפה היותר קלאסית שלו? האם זו החליפה הטקטית? או האם זו החליפה המשוריינת? את הכל בבקשה, תרשמו בתגובות למטה. אם אהבתם את הסקירה שלי, לא לשכוח לשים לייק, תשאירו תגובות, זה מאוד מקדם את הערוץ, מקדם אותי בתור יוצר. ואם זה משהו שאתם אוהבים ורוצים להעלות את הערוץ שלי עוד, בבקשה שימו לייקים ותירשמו. ואגב, לא לשכוח ללחוץ על הפעמון הקטן והמגניב בשביל להיות מותקנים בכל סיכום חדש שאני מוציא. כאן אתכם מיגל מיגל סמטויס, תודה שהייתם איתי וניפגש בסיכום הבא. ביי. ביי, בטמן.